בוקר טוב לכל הצופים בערוץ שלי, אני וארז באנו לסשן אקסטרה אולטרה לייט נוסף באגם. מקווה שנחמד ומענה כמו פעם הקודמת. אני אתחיל היום דווקא עם טופ ווטר על הבוקר, כי יש פה כל מיני קפיצות במים. בואו נראה אם זה יעבוד. יאללה, בהצלחה לנו, ביי. שוב בוקר טוב כולם. נתחיל עם הטופ ווטר הסיני הזה. יש שם כל מיני סימנים במים. בהצלחה. הופה, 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 הנה, תחפץ לי. יש, על הטופ ווטר. חבר'ה, גם הטופ ווטר עובד? דפק לי. יו. וואה, איזה כיף. בואו נראה מה זה פה על הטופ ווטרים. יש מושלים על טופ ווטרים? כן, בטח, חבר'ה, תראו. אחלה חתיכה. אופס, ברח. אחרי כשעה עם הטופ ווטר, דג אחד ותקיפה אחת, הגיע הזמן לעבור לבומבט עם הסיליקון הקטן. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. הופה, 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 או, זה גדול. יש דג, חבר'ה. הופה, הופה. לא, לא יודע אם הוא גדול, רק מתנגד. הופ, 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 הופ. נתפס מהצד בגלל זה. נו, סיבה טובה. דג שני, אחלה. הופה, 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 עוד אחד, יש. היי. עוד דג. עוד מושט, ואקסטרה אולטרה לייט בנקיק. אחלה, כיף של בוקר. הופה, הופה, עוד אחד, יש. הופ. איזה כיף. עוד מושט, לא גדול, אבל סבבה לגמרי, כאן נהנים. הופה, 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 ממש פה קרוב. לא גדול. היי. בי. עוד מושט אחרי זה חצי שעה ויותר של הפסקה. הופה, הופה. או, זה כבר אחד קצת יותר גדול. לא ענק, אבל בסדר. זה כבר גודל יותר סביר, חברים. מושט חביב מאוד. תענוג. עכשיו עברתי לסיליקון בצבע כתום. נבדוק אותו גם כן קצת. גם ככה מים פה אחורים, לדעתי זה יותר על התנועה מאשר על הצבע. הופה, הופה, הסיליקון הכתום. כן, הם באים גם על סיליקונים כתומים. הנה, אחלה. הופה, עוד אחד, לא גדול. אבל העיקר נהנים פה, חברים. תראו את הנחה פה, שרוצה את הדג שלי. אני לא תקבל אותו, אל תדאגו. אופס. היי.
הנה ארז עם איזשהו מושט נורמלי. הופה, לא בא לו. ותראו את הענפה הזאת שרוצה קודם את הדגים שלנו שאנחנו תופסים. אחלה. הופה, הופה, הופה. אחלה בוקר חברים, דגים, באגם, תענוג. הופה, הופה, או, או, ארז! הנה הוא הגיע. או, סוף סוף דג גדול. סוף סוף, יש דג נורמלי. חברים, סוף סוף. סוף סוף מושט נורמלי לבוקר. הדג הגדול של היום, אפשר להתקפל עוד מעט ללכת. עשינו וי על היום, תענוג. אחלה ילג, תענוג. הופה, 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 עוד דג. נחמד. יש. סיימנו עוד בוקר מענה באגם הנקיק, התחיל לאט וחלש, אבל לאט לאט השתפר. הוצאתי כמות נחמדה של דגים, ארז הוציא יותר ממני, אבל סבבה, הכל טוב. יצא רק אחד גדול יחסית, כל השאר ממוצעים, אבל סבבה, הכל טוב. תודה לכולם על הצפייה וניפגש פעם הבאה. ביי.